עוברים עכשיו הישר לכיכר הבימה שבתל אביב, שם מחכה לנו שמעון ריקלין. מה שלומך, שמעון? אהלן, בסדר גמור, מה שלומך, יונתן? חיי המבזק. נהדר, נהדר, חיכינו רק לך. כרגיל, תודה רבה לך. פתיח, תכף מתחילים מלב תל אביב. אין פתיח. אוקיי, ערב טוב לאיתן זליגר. אהלן, אהלן. חשבתי שיש פתיח, אין פתיח. אנחנו בסדר, אנחנו נמצאים פה בין אחד לתרבות, להבימה. מה עשה לך, מה האירוע שמעניין אותך בימים האחרונים? מה ההתפתחות שמרתקת אותך? לא, אני אגיד לך ברמה האישית, חזרתי מחופשה קצרה במצדה. המעיינות והנחלים שופעים מים. בחום הזה? בחום הזה, אפילו בחום הזה הם שופעים מים. עם ישראל באמת, באמת מטייל. אתה יודע, דיברתי מה שאומר במצדה, מי מגיע עכשיו, מי משוגעים, מי המשוגעים כמוני? איזה נחל היית, ערוגות, דוד, מה? אין, דוד, והיינו בעין פשחה, והלכנו גם לים המלח, התחצנו בים המלח, את כל החבילה של הפשוטה עשינו. והוא אמר לי, כל שנה באוגוסט אין ישראלי אחד פה. כולם תיירים. השנה רק ישראלים, ומלא. לומדים להכיר את הארץ. זה גם מלא אותו דבר, וזה די נחמד, חוויה נחמדה, חוויה מעניינת. צריך לדעת להגיד, אתה אחד מחוג הסילון. אתה בדרך כלל באי סיישל או באיסלנד. בוא נגיד ככה. ירדת על ירדת על העם. הלוואי והייתי מתקרב לרמתך ברמת הטיסות, אבל אני עדיין, אתה יודע, אני לומד. זה פוגע בי. אני לומד, אתה איש בוגר ממני, ואני לומד מבוגרים. זה פוגע בי מאוד. טוב, בוא נדבר קצת פוליטיקה. תרף רוני רימון יהיה איתנו, יועץ אסטרטגיה מצוין. אתה גם מתעסק בדברים האלה. בחירות? בוא נגיד שנייה אחת לפני פרשנות וכדומה. אין דבר יותר גרוע לעם ישראל מבחירות עכשיו. יש מאות אלפי אנשים שזה שאין תקציב מדינה יפגע בחייהם באמת, באמת יפגע בחייהם. באמת? באמת יפגע בחייהם. תבינו, אין תנועות נוער כרגע, אין תקציב לתנועות הנוער. אתה יכול לתאר את מדינת ישראל בלי תנועות הנוער? אני לא יכול לתאר את מדינת ישראל בלי תנועות הנוער. איך העסק שורד פה? העסק שורד כי הוא עדיין הוא באיזה סוג של בסוג של מהלך מתמשך, אבל זה יפסיק לשרוד. כולם פה מטפלים במשברים כאלה ואחרים, וזה לפני הכל. מדינת ישראל לא יכולה ללכת לבחירות, לא בגלל תקציב, ולא בכזאת מחלה רצינית שפוגעת אותנו. תעבור המחלה, יעבור תקציב, וואלה, זה כבר זמן פוליטי. ואפשר לדבר על זה כמה שרוצים. אבל לפני הכל, צריך להעביר את התקציב, צריך לפתור את הבעיה של הקורונה, אי אפשר. אבל אם מעבירים תקציב, רוני רימון, ערב טוב. ערב טוב. אם מעבירים תקציב, נתניהו לא יכול ללכת לבחירות. מה רע בזה? מה נתניהו רוצה? נתניהו רוצה את האופציה, את האופציה ללכת לבחירות, כשהוא יחליט שהוא רוצה ללכת לבחירות. השעון מתקתק, יש לו עוד 15 יום או פחות שבועיים. זה אומר שאם עכשיו מעבירים תקציב דו-שנתי, הוא מאבד את האופציה ללכת לבחירות, אבל אני מתחבר למה שאיתן אמר. אוקיי, בוא נסתכל פעם אחת על טובת מדינת ישראל. אני מסכים עם איתן לגמרי, ואני אפילו יותר, יכול להיות חריף ממנו. אני חושב שעכשיו מערכת בחירות, וכל מה שקורה עכשיו, שאת הפוליטיקאים לא מעניין כלום, חוץ מאשר השחידות שלהם מכל המקומות. רוני, הממשלה הזאת מתפקדת? אתה בעד בחירות? אני שאלת אותך שאלה, אתה בעלם, אז אתה אומר לי. לא. יש לי פרום גל עליו. לא. יש קטע אצל השמאלים בטוויטר, אני אומר להם משהו, אני רוצה להגיד לך משהו. אבל אתה טיפש. אני רוצה, לא. עזוב אותי. אני רוצה, אני פה, אני איש פשוט, אני מנחה. אתה יוצא ספק ממנו. אני רוצה להגיד לך, אם אני צריך לבחור, אוקיי? בין דבר, בין ממשלה שהיא רעה, לבין ממשלה, ולבין מצב, לבין מצב שהוא קטסטרופה, מארץ הקטסטרופות שלא היה, לפי דעתי, אי פעם במדינת ישראל, אני בוחר בממשלה לא טובה, אבל ומגמגמת, מאשר על בחירות חדשות. הייתה ישיבת ממשלה היום? היה ישיבת, כמעט ממשלה, קבינט קורונה, זה לא דבר. תראה, שאלת מה נתניהו רוצה, מה נתניהו רצה. נתניהו רצה להעביר עכשיו תקציב, הוא היה בטוח שגנץ יסכים עם זה, במרץ, בדצמבר, לא להעביר תקציב, ואז במרץ ללכת לבחירות, כי שלושה חודשים אחר כך אפשר ללכת לבחירות, באזור מאי-יוני, שהמצב הכלכלי יותר טוב, המצב הבריאותי יותר טוב, וגם זה הגיע אתה יודע, אחרי שנה וקצת הלך לבחירות. אממה, קצת גנץ שינה את חוקי המשחק, אני חושב שיועצי נתניהו אמרו לו, עזוב, גנץ יישבר, ויכול להיות שבשבועיים הקרובים, ואני מתפלל באמת כל בוקר, מעבר שהוא יישבר? לא שהוא יישבר, שהם יגיעו לפתרון. זה מה שאני מתפלל, אותי לא מעניין. גנץ עושה לו בית ספר? איתן צודק, גנץ עושה בית ספר לנתניהו? תראה, מה שקרה לגנץ, גנץ הפתיע את נתניהו, אני לא יודע אם עושה לו בית ספר. אני אגיד לך מה קרה. גנץ לפי דעתי הפתיע גם את עצמו. כלומר, בגלל כל הזובורים שהוא חטף אחרי שהוא נכנס לממשלה, כל אלה, או חלק גדול מאלה שאמרו לו, תיכנס, תיכנס, אחרי זה חתכו לו את הידיים ואת הרגליים. והוא ויתר פה וויתר שם, הוא הגיע לאיזושהי נקודה שהוא אמר,
אני לפחות את הכבוד העצמי שלי אציל, אני לא מוותר יותר. זאת הנקודה שאם אני מוותר בה, אני לא יהיה אפילו בר סיכוי להיות ראש הממשלה חלופי, ולכן אני עומד על הרגליים האחוריות. צריך להבין שברמה הפוליטית, מי שהמפסיד הגדול אם יהיה בחירות, וזה אסור לשכוח, אבל זה גם נתניהו בנה. המפסיד הגדול ברמה הפוליטית, איך שאנחנו סופרים כיועצי אסטרטגיים, זה גנץ, הוא הולך לבחירות עם 8 מנדטים בסקרים, זה לא הליכה. אני אומר שהוא לא עובר את אחוז החסימה. וזה הגיוני מאוד מה שאתה אומר, ואני אומר שאם יש בחירות, כחול לבן ימחק. ואני בטוח שבשולחן שיושבים לידו אסף זמיר וחילי טרופר וגם יועז הנדל אומרים לו, אדוני, אנחנו הולכים לבחירות, אין כחול לבן. אין כחול לבן כמו שהכרת. האירוע נגמר. ולכן זאת ההפתעה שגנץ מלמד, עושה לכולנו. הרי בהיגיון הפוליטי, היועצי נתניהו צדקו, בהיגיון הפוליטי היה צריך ללכת לתקציב חד שנתי, למצוא איזה פתרון. כרגע זה לא היגיון, וזה בדיוק מה שרוני אומר. אני אגיד לך משהו. גנץ עובד כרגע, תמיד אמרו שנתניהו עובד על מורשת נתניהו, לדעתי גנץ עובד על מורשת גנץ. אני מסכים. הוא לא יכול את האסקופה. מורשת גנץ? מורשת גנץ, שלא יכול להיות. חבר'ה, יושב ראש כנסת. בסדר, הוא לא יכול להיות, אבל האסקופה. נו, באמת. ריקלין, ריקלין, שלירה. הוא הלך לבית ספר, הוא לא הלך לבית ספר. תקשיב רגע. זה שאתה מזלזל. איזה מורשת, על מה אתם מדברים? אתה מזלזל בו. האמת שכן. אבל... האמת שכן, אני לא רוצה לפגוע. אבל רגע. תפסת אותי, אתה דק הבחנה. אבל אתה פוגע. אבל רגע, רק שנייה אחת. אני עכשיו מסתכל על זה. אבל אני מתכוון, אבל אחי. רגע, אבל עזוב רגע. מצחיק. אבל אתה לא גנץ. אני מסתכל עכשיו מהעיניים של גנץ. גנץ אומר, בוא נא, סמרטטו אותי, אוקיי? הפכו אותי לסמרטוט. אני אראה עכשיו עד הרגע האחרון, כשאני גבר, אוקיי, נקודה. כלומר, אנחנו נחליט עוד שבועיים, אנחנו נדע מה קורה. תראה, אם עוד שבועיים, עוד שנייה, אם עוד שבועיים הוא יתקפל וילכו לתקציב חד שנתי, אז סמרטטו אותו עד הסוף. הוא מסתכל עכשיו עליו, על עצמו. אסור לו מבחינתו ללכת לתקציב חד שנתי. אם אפשר יהיה למצוא איזשהו פתרון ששני הצדדים יכולים לחיות אותו, בסדר? אם לא, הוא צריך להישאר עכשיו עד הסוף. בואו נדבר על הפיל שנמצא פה בלא חדר. החשש הגדול מסביבת נתניהו שבדצמבר-ינואר מנדלבליט מוציא אותו לנבצרות. 3 פעמים דיונים בזה, חביבי, צא לנבצרות. אולי לנתניהו אין ברירה, הוא חייב ללכת לבחירות. תראה, יכול להיות שמבחינתו של נתניהו אין ברירה ובחירות בעצם דוחקות את הקץ וכל הדברים האלה. אבל בחיית, יש פה גם מדינה, זאת אומרת, כל השאלות האלה הם מסוג של מה טוב לנתניהו ומה לא טוב לנתניהו. אז עם כל הכבוד, אני חושב שבקטע הזה צריך להיות לחץ על נתניהו, לא ללכת למהלכים כאלה. אז אתם שניכם יועצים אסטרטגיים ותיקים ומנוסים, תסבירו לי למה אחרי ההפגנות בבלפור, איתן, ושידורים ישירים של כל הערוצים, תסלחו לי גם למופע הזיות, והאלימות שקורה שם, הליכוד עולה בסקרים. קודם כל, לא, הימין עולה, לא הליכוד עולה. איפה ראית שהליכוד עולה? בדירקט פולס מ-32 ל-35. לא, אני אסביר ככה, ההפגנות בבלפור לא מזיקות לנתניהו כמו שזה נראה. קודם כל צריך לזכור דבר אחד, אמרתי לך זה לפני שבועיים גם, ההפגנות בבלפור הן קודם כל נגד גנץ. אם שני אנשים ילכו בתוך ההפגנה, גנץ ונתניהו, המרכזי שיחטוף את המכות זה גנץ. הם לא טעו במקום? הם לא, הם טעו... אתה יודע, גנץ נמצא במקום אחר. לא, בסדר, אבל אתה מבין למה אני מתכוון. כן. האנשים האלה מרגישים שגנץ הוא הבוגד בהם ברמה הפוליטית. חבל שאתה מדבר עליהם בצורה אלימה, כי הם לא אלימים. והדבר השני שאני רוצה להגיד... הם אנשים לא אלימים. ההפגנות סידרו לנתניהו שוב את הסדר הנכון שנוח לנתניהו, ונוח לליכוד ונוח לימין, כן? יש גוש ימין וגוש שמאל, גוש ביבי וגוש אנטי ביבי. זה סידר את זה כמו שצריך, וגם האלה שיוצאים מגוש נתניהו הם נשארים עדיין בבאפר שקוראים לו נפתלי בנט. הם לא בורחים החוצה. ולכן ההפגנות לא מזיקות לנתניהו. לפני בנט... אני אגיד לך יותר מזה, רגע. לא, אני רוצה לשאול אותך שאלה, רגע. אני רוצה לשאול אותך שאלה. אבל יש תשובה. אני רוצה להגיד אותה. בבקשה. אוקיי, מה אכפת לך? תקשיב, אני בדקתי מעולם משנת 2009 שנתניהו עלה לשלטון ועד היום, כשאני לוקח את מספר המנדטים של הליכוד פלוס של ימינה על שרשוריה, מעולם לא היה מצבו של הימין טוב כמו היום. זאת אומרת, יש היום לשתי המפלגות האלה, לליכוד א' ולליכוד ב', יש היום 47 מנדטים. זה מספר מטורף, מעולם לא היה המספר הזה. זה עם המפלגות, עם קריים מניסטר. לא, אבל אני אגיד לך למה זה. אבל אתה לא הבנת את השאלה שלי. אבל רגע, אני לא שמעתי שהייתה שאלה, תקשיב. אני לא יודע, אני רוצה להגיד, זה פעם ראשונה שבעצם יש קולה ברק באופוזיציה שלוקח את הקולות ולא מעביר אותם הלאה. עכשיו בוא תשמע את השאלה. איתן, גם אתה יכול לנסות. הרבה אנשים בימין, אני אומר לך, קצת נמאס לימין נתניהו. אומרים, הבנו את הנקודה. אוקיי. התחילו לעזוב אותו בחודשים האחרונים. הבטיח להם ריבונות, לא היה.
הבטיח חנה לאחמר. הרבה אנשים זה ריקלין? הבטח, לא. לא, אני שואל, אני שואל, אתה... אתה קורא, לא, אני לא, אני עם נתניהו. אני קורא אנשים. אתה רואה את זה גם בסקרים. הם התחילו ההפגנות האלה בבלפור, אני טוען שמחזקות את נתניהו, כי זה סוג של קריאת חצוצרה למחנה. אני רוצה להגיד לך משהו. רואים את השנאה. תקשיב. רואים את מופעי ההזיה, את העירום ואת כל, תסלח את כל הגועל נפש. כן. אנשים רואים, הבנו את האלטרנטיבה, אני עם ביבי. אני אגיד לך, זה תלוי... דעתך. זה תלוי בנושא של ההפגנה. אני חושב שהמפגינים, מבחינתם, הם... שרה לבוי הולכים, כל הטרלול. עושים טעות גדולה. אם הם היו מתקיפים את ראש הממשלה על כך שהוא לא מנהל טוב את העניין הכלכלי ולא מנהל טוב את העניין הבריאותי וכדומה, זה יכול היה לתפוס. ברגע שהם הופכים את זה לביבי, אתה פושע, אתה נאשם, וכל הסט הזה, זה הופך את זה מחדש לשמאל ימין, וזה משחק לידיו של נתניהו. זה בעצם מה שבנט עושה. בנט אומר, הוא אומר, ביבי לא טוב בכלכלה, לא טוב בקורונה, לא טוב בבריאות, אבל הוא טוב, הוא לא קריים מיניסטר וכדומה, ולכן הוא קולט את כל הברק הזה של הימין, של האנשים האלה שתחזבו מריבונות וכדומה. האם זה יישאר עד לבחירות מתי שיקרו? אז זהו, בוא נדבר על בנט. בסקרים הוא ממריא, הערכה שלך, ברגע האמת. הערכה שלי, שבסיכומו של דבר הוא יקבל פחות או יותר, קצת יותר ממחצית מהקולות שיש היום בסקרים. זאת אומרת, 19 מנדטים. 19 מנדטים, כאשר השאר להערכתי יחזור לליכוד. בעיניי אני אפתיע אותך. הכל תלוי אם הוא ימשיך ללכת עם גוש הימני שלו, סמוטריץ'. ככל שהוא ימשיך ללכת איתם, יש לו סיכוי להגיע ל-14-15. אתה שואל אותי, ככל שהוא עולה בסקרים, אם אני מכיר טיפה את נפתלי בנט, האינסטינקט שלו הוא להגיד לסמוטריץ' שלום, וללכת לכיוון המרכז, הסיבה שתמיד נפתלי בנט יורד, וזו הסיבה שנפתלי בנט תמיד יורד בסקרים, כי הוא כשהוא מתלהב, והוא הולך פה ברחובות הבימה, ברחובות תל אביב, והוא מרגיש שהוא על הסוס, אז היא מתחילה רגע התרסקות, כי הוא שוכח את הבייס שלו, והבייס שלו חזק. מה אתה אומר? אני אומר שכל מנהיג שחושב שהתוצאה בסקרים היא התוצאה בקלפי, בעצם מאבד את החשיבה הלוגית, מאבד את המגננות, יש קצת אלמנטים של יהירות מסוימת, ואז עושים את הטעויות. אנחנו רוצים לצאת לפרסומות, הימור של שניכם בקצרה, הולכים לבחירות או לא? אני גם מאמין וגם מקווה שלא יהיו בחירות. אני רק מתפלל, שלא יהיו. אני אומר 100% הולכים לבחירות. רוני רימון, יועץ אסטרטגי, תודה רבה. תודה רבה. אני לא רואה דרך אחרת, אבל בוא נראה, הלוואי שאתבדה. אנחנו צריכים להתפרנס, אל תלכו לשום מקום, אנחנו מיד חוזרים אליכם. אלינו כאן בלב תל אביב, ליד היכל התרבות. איתן זליגר נמצא איתי, ערב טוב. אהלן. מה אתה אומר על הפרשנות של רוני רימון? אני תמיד אוהב לשמוע את רוני רימון. אתה תמיד אוהב לשמוע אותו. אוקיי, חבל ש... אותך פחות. אני אמרתי, אותי פחות. עורך דין אלישי בן יצחק, ערב טוב. אלישי, למה אני קורא לך אלישי? 5 פעמים הוא שאל אותך לפני. ושאלתי אותו לפני, בסוף שידור. אז אלישי, מה אתה אומר? בסוף אתה... אוקיי. מרצה במרכז האקדמי, שערי מדע המשפט. איתך אנחנו רוצים לדבר על האלימות של השמאל. אם יש אלימות של שמאל. אם יש אלימות של שמאל. אלימות היא... אתה יודע מה? בוא תגדיר לי מה זה אלימות. אלימות היא כל דבר שיכולה לעורר מדנים, יכולה לגרור יצרים אצל אחר. אז אנחנו אנשים מאוד אלימים, בטוויטר אנחנו אלימים כל הזמן. אני אומר לאיתן, אתה טועה, אז יוצא מדענים. להגיד אתה טועה זה דבר אחד. אוקיי. ולבוא ולהתלהם ולעשות פרובוקציות שמתוכם אנשים יבואו וינועו לאיזושהי פעולה, זה דבר אחר. הפעולה אקטיבית היא הבעיה. ההנאה לפעולה אקטיבית. אני אתן לך משל. בבקשה. אנחנו מכירים בבית ספר את הילד שבא ועומד לך מול הפנים, עושה לך ככה, אומר לא נוגע בך, אל תיגע בי. לא נוגע, לא נוגע, לא נוגע. לא נוגע, זכותי. זו אלימות. ואז מגיע הילד השני, שאין לו סבלנות, נותן לו את הסתירה. מי אשם? זה שהתקרב. בדיוק, אתה התקרבת, אתה התגרית, אל תצפה שהצד השני יהיה מספיק סבלן, כדי להגיד לך, זכותך, תעשה מה שאתה רוצה, כל עוד אתה לא נוגע בי. אז אלימות, או לאלימות יש פנים וצורות וגוונים שונים. אז מה אתה אומר? אני רוצה לשאול אותך שאלה, לפני שאתה שואל אותו, לא אני רוצה לשאול אותך שאלה. אתמול הראו את יונה אברושמי. נעשה רצח מתואב, כמובן, שקרה אבל לפני 40 שנה. עכשיו תראה, איתן, ישי פרידמן המצוין מראה כל הזמן פעולות אלימות של הרשימה המשותפת, איך הם תומכים במחבלים ובטרור. תסביר לי, איתן, אתה יועץ אסטרטגי, למה התקשורת לא מדברת על זה שום מילה? הם תומכים במחבלים שגם רצחו ישראלים. שום מילה על זה. יש טורניר באוניברסיטת חיפה, היום ישי פרידמן הביא
יש דברים, אבל יונה אברוש מלפני 40 שנה. מה אני מפספס פה? אני חושב, גם אתה תכף. אני חושב שאתה, לא קשור לעניין. צריך לטפל, זה לא אלימות? לא, צריך לטפל בשני הדברים, זה מה שאני רוצה להגיד לך. יונה אברושמי הוא סיפור מעניין, לפני 40 שנה הוא עדיין סיפור מעניין, שצריך לטפל בו, טיפלו בו טוב, טיפלו בו, אני לא נכנס לעניין. למה על הערבים לא מדברים? למה לא מדברים על הערבים? יש הרבה סיבות. אחד, התקשורת הישראלית לא אוהבת להתעסק בערבים, גם במקרים טובים של ערבים, צריך להגיד את זה גם ביושר. ודבר שני, היא לא רוצה לפוצץ את הבלון שנקרא הרשימה המשותפת. כן, יש לה גם עניין אידיאולוגי. אינטרס פוליטי. עניין אידיאולוגי. זה לא פוליטיקה, זה אידיאולוגיה. תסביר לי אתה, תמיכה במחבלים. איך זה עוברת בגץ? אתה משפטן, נכון? איך בגץ מתיר לרשימה שמערערת על אופייה הדמוקרטי היהודי של מדינת ישראל וקוראת לאלימות, תומכת באלימות, תומכת במחבלים, תומכת בטרור? איך בגץ, אתה משפטן, אדוני, אלישי. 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 אתה פוגע בהורים שלי. אז אלישי. סליחה, הורים של אלישי, נחמד. איך בגץ מאשר כזה דבר, ברצינות? תראה, כשאנחנו מדברים על ערכים, אתה יכול להכניס לתוך הערכים את הכל, ואתה יכול לרוקד את הכל. המהפכה שברק יצר היא מהפכה שמדברת, שמסיתה את הדיון מפורמליות לכיוון של ערכים. וכשאתה מתחיל לדבר איתי על ערכים, אז אני יכול להכניס את כל מה שלמדתי, את כל מה שספקתי, את המטען שבו אני נושא, את הכל. ברגע שאנחנו מפספסים או שמים את הפורמליות בצד, את החוק בצד, ואני בא ואני אומר, כל אחד, או אין לה דיין, אלא מה שאינו רואות, ומה שאינו רואות זה מה שהוא ספג, ומה שהוא מביא איתו. אתה מעיד במשפט הזה? כן. באמת? כן. אין לה דיין, אלא מה שאינו רואות, אנחנו מוגבלים בראייה שלנו. אבל אני שמעתי את ההגדרה שלך על העניין של האלימות. אז המפגינים בבלפור הם אלימים, נכון? לפי ההגדרה. נו. האם אלימות כזאת צריכה גם להישפט ברמה הפלילית? אלימות צריכה להישפט גם ברמה הפלילית, בוודאי. גם אם עשו לך ככה וככה וככה וככה? שוב, גם אם עשו לך ככה וככה וככה, אתה עובדים מאוד מוזר. זה שאלה שאתה צריך אחר כך להוכיח אותה, שאנחנו מופיעים בשני דברים. בין עולם הראיות... אלישי. למה? הוא התכוון שאתה ישר, כאילו... לא, אני איתך לך, כי השמאל כל הזמן עונה לי, שאני מבקש מאנשים בשמאל תגנו אלימות, יש להם משפטים מדהימים, אני אומר לכם, הם פשוט גאונים. הם אומרים שהאלימות לא סימטרית. זה סיסמה. זה סיסמה. לא, זה סיסמה מאוד יפה. לא, הם אומרים שהאלימות בימין תמיד יותר גדולה, ומי שמנסה להשוות בין אלימות לימין לשמאל, הוא לא בסדר. ואני אומר להם, מה הקשר? הכל בעיני המתבונן. ותשאל ימין, יגיד לך בדיוק הפוך. כלומר, מה זה אלימות? מי מגדיר אלימות? האם אני כשאני מתבונן, ואני מביא כרגע את מה שאני סוחב איתי, ואני אומר, זאת אלימות, או אתה, או איש-שמאל, מי מגדיר אלימות? גם ריקלין וגם אלישי, אתם לא יכולים לברוח מהעובדה. יש עובדות, כן? בעובדות. מי שמגדיר אלימות זה בית משפט, נכון? החוק, לא בית משפט. החוק, החוק. יותר ויותר יותר אנשי ימין נשפטו על מעשה אלימות מאשר אנשי שמאל, נכון? פוצצו עכשיו שוטר. פוצצו עכשיו שוטר בהגנה. מה הקשר ליונה אברושמי לפני 40 שנה? באמת אני לא מבין. זה אלימות? כי בהתחלה ניסו להגיד שזה שטולים, אחרי זה הם אומרים שזה לא קיים. אין אלימות בשמאל, אין אלימות בשמאל. לא, יש אלימות בשמאל, אבל יש שוויון באלימות? מה הקשר? איך... האם... לא הבנתי. עכשיו אני... אני אוהב את המשפט של עמית סגל, לדעתי, אמר אותו. אני כך... שהשמאל... הימין טיפה יותר אלים, והשמאל גם קצת יותר בוגד. אני לא מקבל את זה. אני לא מקבל לא את זה ולא את זה. אני חושב שצריך לבדוק כל עניין לגופו. כל הרלטיביזם השיפוטי הזה, המוסרי והערכי, אני פה חושב שהידידי עמית צודק, טועה, הוא גם לא ידידי, הוא חברי. אני חושב שהוא טועה טעות מרה. עכשיו אני אבוא, אני אראה מישהו עם כיפה סרוגה שעושה אלימות. אז אני אתחיל להגיד, רגע, אבל הערבים הקומוניסטים הם פחות, ואנשים הם יותר. מה זה הדבר הזה? אני רואה מישהו שעושה אלימות, אני צריך להתייחס למקרה של האלימות שלו, בלי השוואה לאף אחד. לגמרי. אתה מסכים איתי? כאן כן, לחלוטין. אתה מסכים איתי פעם, איתן? כאן כן. לחלוטין. לא סתם, אני מסכים. מה הקשר? אין קשר לדעות. עכשיו אנחנו צובעים את זה, זה שמאל או ימין, רלטיביזם מוסרי. אבל הרלטיביזם הזה גם הוא אצל הימין. למה? הוא גם אצל הימין להגיד כל הזמן להשוות בין האלימות שלו לאלימות של השמאל. הוא לא משווה פרטים. הוא לא אומר, הנה, תראו גם פה וגם שם. אני נגד, אני אומר, תראו, יש ביורקים על דינה דיין. אני לא מתחיל עכשיו להגיד, הרי ירקו על זה חברת כנסת בחברון, מישהי מהימין. אז יכולים להגיד, תקו. זה לא משחק כדורגל, הדבר הזה. לא, זה לא רלוונטי. זה מקרים פרטניים שכל מקרה עומד בגופו. לחלוטין, לחלוטין. ולמה מערכת המשפט מתנהגת אחרת ללימות ימין לעומת ללימות שמאל? או. שאלה טובה. אני, תודה. כי הרבה פעמים, כאשר יש לך רוח גבית שמגיעה מהתקשורת, ויש לך שופטים שרוצים להתקדם, ויש לך לצורך העניין כל מיני שיקולים כאלו ואחרים, בסופו של דבר, אתה יכול להגיע לתוצאות שהן אולי עושות סדר, אבל לא עושות צדק.
אוקיי. ובמתח שבין צדק לסדר, אנחנו צריכים לשאוף שיהיה יותר צדק מאשר סדר. האם אני יכול להאמין, להאשים, אם כלי תקשורת מעודד הפגנה אלימה, אני יכול אחרי זה להגיד לכלי תקשורת הזה, אתה גם אחרי להפגנה הזאת? לחלוטין, אם הודעת כן. אותה, אם... לחלוטין? בוודאי. אפשר להתעונן על זה. הכתבה של יון אברומשי, שהייתה ששודרה ביום שישי, לטעמי, סוג של הסתה. מה הרציונל להביא כרגע סיפור בסוף שבוע, ערב שבו כל העם ישראל נמצא בבית, שהרייטינג גבוה, על מישהו שיש לו איזשהם בעיות, ושוב, אומרים את זה הוועדת השחרורים, בניתוח הפסיכיאטרי שעושים לו, באדם עם בעיות, הוא זה שנמצא כרגע בלב התוכניות של יום שישי, אנשים רואים אותו, ומה לעשות? הם אמרו שהם פשוט רוצים לשמוע את דעתו. ציבור אותי לימדו מורכב משלושה סוגים של אנשים, צדיקים, בינוניים ורשעים. תמיד יהיו הזויים שיקחו את הדברים של ההזוי הזה, ויקחו את זה קדימה ורחוק. כלי לחפור בו. בדיוק, והשאלה האם כרגע התקשורת אמורה לסייע ולדחוף את אותם אנשים שוליים, תמהוניים, לבוא ולבצע, כי הנה, יש כאן מישהו שרצח, שגם משוחרר, שגם נראה טוב, ווואלה. אני מסכים איתך על הסתה. אני חייב להגיד שאני ממש לא מסכים עם שניכם, צריך לשדר הכל, גם את הרעיון. אפשר לשדר הכל, אפשר הכל. אבל אותם אנשים שסבו לדבר עם יגאל עמיר, הם הביאו את אברושמי. אין בעיה, אני גם בעד יגאל עמיר, אבל לא בזמן שבבלפור אנחנו רואים את מה שאנחנו רואים. אתה חושב שסתם הביאו אותו עכשיו? עזוב, לא אכפת לי הכוונות שלו, אני רוצה לשמוע את כולם. אני רוצה לשמוע את כולם. איתן, אני חושב שהרעיון הוא חשוב, אני רק תוהה עם שאלת הטיימינג, היא השאלה הנכונה. עורך דין אלישי בן יצחק. אלישי! יו, אני באמת ניסיתי. אמרתי, אני אפתיע אותך, עורך דין אלישי בן יצחק. מחילה מההורים שלו. תודה רבה לך, הזכרת אותנו. רן רזניק ייכנס עכשיו. אנחנו נדבר, נעשה את עצמנו, כאילו... רן, תיכנס בינתיים. אתה לא חושב שם בכוונה הביאו את אברושמי? לא, אני... אתה חושב שבאמת מוסקו רוצה לשמוע את דעתו? כוונותיהם של עורכי אולפן שישי פחות חשובות לי. אני רק לא אוהב שאנשים מתחילים להגיד את מי כן לראיין, את מי מותר לראיין, את מי אסור לראיין. בעיניי מותר לכל אחד להתראיין. בסוף ההקשר והמסגור הם מאוד חשובים. הכל נכון, הכל נכון. אבל אם אתה תמנע את הרעיון עם אברושמי, ימנעו ממך הרעיונות עם אנשים אחרים. עם המומחה. הקורונה אלימה בטוח. עם אחד המומחים הגדולים, זה כבר לא בטוח גם. זה בטוח. עם אחד המומחים הגדולים... הוא מכחיש קורונה, זה בעיה. לא, הוא מכחיש גל שני קורונה. הוא מתחזה למכחיש קורונה, הוא לא מכחיש קורונה. הוא לא באמת מכחיש קורונה. ערב טוב לאחד המומחים הגדולים. ערב טוב. ערב טוב. אני בראשון לחודש אוגוסט, על שם אוגוסטוס. כן. תודה. אוגוסטוס, שהיה אוקטוביאנוס, שהוא ניצח, קראו עליו את החודש השמיני, התערבתי עם הבן שלי היקר. שהוא לא מכחיש קורונה. אוקיי. וקראנו ביחד פרסום שב-15 לאוגוסט יהיה פה כ-1,000 חולים קשים של קורונה. ואני אמרתי לו, אלדד בני היקר, לא יהיו חצי. לדעתי ניצחתי. תגובתך. אתם... תגובתך שאתה הולך לנצח. אתה הולך לנצח. אתם עושים היסטריה. אתם, האם קצת, אתם מגזימים? יש קורונה, לא מכחיש קורונה, מחלה קשה ונוראית. לא, רגע, זה חוזר על עצמו. אתה יודע, זה כמו במכון של הגשש, אתה שואל אותה שאלה ואני עונה אותה תשובה. אבל הנתונים, אז למה אומרים את זה? אוקיי, יש כבר 400 חולים קשים, 600 נפטרים, 120 חולים מונשמים מתוך הקשים. יש, ישראל היא מדינה אדומה עם מספר גם יחסי, אבל גם אבסולוטי, בלי קשר למספר התושבים. מהגבוהים במערב היום, במערב, והמצב... במתים? לא, לא, בחולים. לא, בנדבקים. בנדבקים חדשים. בנדבקים. לא אמרתי במתים, לא אמרתי. וגם לא חולים. צריך לעשות את ההפרדה. בנדבקים, כן. הוא לא אוהב את ההפרדה הזאת. לא, אני לא אוהב את ההפרדה, נקרא להם נדבקים. מצוין. ואכן, אין 1,000 חולים קשים. לשמחתנו הרבה, יש פחות מחצי. ברור. וגם עד 15 לחודש לא יהיו כאלה. אתה יודע מה? אוקיי, so what? אז מה? אבל לא, לא, חשוב להגיד עוד נתונים. בתי החולים בירושלים קורסים. כן. צריך להגיד את זה. עיר בירת ישראל מעבירה את חוליה למרכז הארץ, כי לא יכולה לקנות את זה. ראיתם את הכתב שהלך לתל השומר, שסיפרו שהבית חולים קורס, והוא נכנס למחלקת הקורונה השוממה והריקה? את זה ראיתם? אתה התחלת להאמין לתקשורת פתאום? אני לא יודע להאמין. השוממה? היה... אני מספר לך מה הביאו, לא אני הבאתי את זה. זה סיפורי בדים. אני לא יודע. אני לא יודע. יש עומס במחלקות הקורונה. אוקיי. זאת עובדה.
הן לא קורסות, יש עומס גדול במיוחד בירושלים. אנחנו נזכיר... האם מותר להגיד שיש התייצבות? לגרון עולם את המחלקה בירושלים בהדסה עין כרם, כי זו אותה מחלקה שהמנהל של הבית חולים אמר שהוא לא יאשפז בכלל חולי קורונה בתחילת המשבר. נכון, זוכרים את זה. ויעביר את כולם למרכז. האם אפשר להגיד שיש... עכשיו הם מגיעים למרכז בגלל העומס. רזניק, האם אפשר להגיד שיש טיפה התייצבות במספר הנדבקים? כן. תודה. ואפילו ירידה. אפילו ירידה. כן, רגע, עכשיו אוקיי. תראה, עכשיו תראה מה בשמחה, קורה. בשמחה, זה נהדר. רגע, מה קרה? מינו את פרופסור גמזו, ופשוט ולפני יום... ולפני שהוא עשה משהו כבר יש ירידה. יש ירידה. ולכן השאלה שלי, כי אני בן אדם קצת, אני קורא קצת חוכמת המזרח, קצת טאו, אוקיי. קצת זן, לפעמים. ואני שואל האם יכול להיות שלא הכל קשור לנו, אנחנו לא מבינים את ה-illusiveness, את החמקמקות של הנגיף המסתורי הזה, ואנחנו צריכים לנקוט במעשים, אנחנו צריכים לשמור על בידוד ואלכוהול ג'ל וצריכים לשים מסכה חייבים. אבל צריכים גם להיות צנועים ולהגיד ביושר, אנחנו לא מבינים כל מה שקורה פה, ויכול להיות שרוב הדברים שקורים מהנגיף הזה לא קשורים אלינו. Okay, הרוב. אוקיי. Okay. לפני המשפט האחרון לא קשורים אלינו, כן, או, לא, או כן קשורים אלינו. לא קשורים למעשים אני שלנו. כן יגיד, אני כן אגיד שטובי המד... ככל שאתה רופא ומדען יותר טוב, אתה תודה... שאתה לא יודע, יודע מעט מאוד, לא, לא, לא באופן כללי לא יודע, כי גם זה נכון באופן כללי, על הקורונה, אתה לא יודע על הקורונה, והיא מתעתעת בעולם, לא רק בישראל כמובן. אני אשאל אותך, אבל, למה היא נחלשת? למה היא מתייצבת? מישהו יכול לענות על זה? למה היא מתייצבת? כן. כי אתה מסתובב פה בתל אביב, ואתה רואה שבניגוד לפני חודש וחצי יותר אנשים הולכים עם מסכות, די, חבר'ה. ריקלין, תפסיקו עם זה, נו. חיש קורונה, בואו נקרא לך חיש קורונה, באמת. לא, אתם פשוט, אתם האדם הלבן, או האדם השתלטן, שחושבים שיש לו הסבר לכל מה שקורה בעולם. זה מגוחך. לא, אבל אנחנו... זה מגוחך, אנשים הולכים עם מסכות כבר כמה חודשים. אני אגיד לך למה אתה מתייחס לעצמך? למה? כי אתה ישבת איתי לפני חודשיים ואמרת לי, תקשיב, בקיץ לא תהיה קורונה. אני פשוט זוכר איפה הייתי. נכון. עכשיו, רגע, נכון. אני רוצה רק להגיד לך... מה קרה? זה הוכפל. זה בטח לא נחלש. ועכשיו פתאום זה נחלש. אני אגיד משפט אחד. זה לא פתאום נחלש. זה לא פתאום נחלש. אני אוהב... רגע, זאת אומרת, גם... זאת אומרת, איתך אי אפשר כלום. זאת אומרת, מה שלא יעזור, אתה צודק. לא, אני טוען... מה שלא יעזור, אתה צודק. לא, אם עכשיו זה עולה, אתה צודק. לא, אם עכשיו זה יורד, אתה צודק. אני אומר... אי אפשר עליך. אפשר. זאת הבעיה שאי אפשר עליך. קודם כל זה נכון, אבל באמת אני אומר... בואו נהיו טיפה ענבים. זה המשפט, אני חושב, של ברסימנטוב. בסיום תפקידו של ברסימנטוב, הוא אמר משפט אחד, שאת המגפה הזאת, אני לא אומר על יכולתו כי בטיפול במגפה, הוא אמר רק צניעות. למדתי צניעות בטיפול במגפה. שיעור בצניעות. שיעור בצניעות. אני חושב שזה צריך להיות לכולם, גם לנתניהו, גם לנתניהו שחגג כאילו מלך הקורונה, וגם לאחרון הפרופסורים צניעות. נכון, זה נכון, אבל... יהיה חיסון? אבל אתה יודע, משפט, השיעור בצניעות הזה הופך את המגפה לא לפחות מסוכנת, ליותר מבהילה. אני בעד לשמור על הכל, רן, תקשיב למה שאני אומר. לא, בגלל שלא יודעים, אז זה יותר מבהיל. אני, יש לי תחושה שלפעמים כל הזמן מספרים לאנשים סיפורים, כי הציבור, הקהל, שיש כאלה שאומרים שציבור מורכב משני מילים, מצי ובור, ואני לא מקבל את זה. אז רוצים כל הזמן להרגיע אותם, נעשה את זה ונעשה את זה, וקשה להגיד לאנשים, להסתכל על המצלמה ולהגיד, תשמרו על מסכות, תשמרו על ריחוק, תשמרו על ניקיון, אנחנו לא יודעים מה קורה. יכול להיות שהנגיף נחלש, יכול להיות שההכפלה שלו משנה אותו, אנחנו לא יודעים. דווקא נתניהו, שנייה, נתניהו באחד הנאומים האחרונים שלו, אמר כמעט את זה. הוא לא אמר את זה כמו שאתה מתכוון, אבל הוא אמר, תשמרו על המסכה, תשמרו, כי מסכה, האמצעי הטכנולוגי הלא משוכלל הזה, יגן אליכם. רן רזניק, הפרשן המצוין. זהו, אני רוצה להישאר עוד. תשאר. לא, כי אני עושה סימנים, איתן עושה סימנים לסיים, אבל אני רוצה גם הם עושים סימנים. אוקיי. רן רזניק. אני פועל שלהם. אתה פשוט יותר מדי מתווכח איתי, במקום להסכים איתי, היינו מקשיבים יותר דברים. ועד היינו עוברים לעוד נושאים. יאללה, תודה רבה, רן רזניק. תודה, ערב טוב. אנחנו יוצאים לפרנסה, אל תלכו לשום מקום, התוכנית תמשיך להיות מרתקת. כמה דקות תחזרו אלינו. לא, עורך דין יוסי פוקס, באולפן בירושלים. יוסי? שומעים אותי? שומעים אותך. אתה שומע אותי? כן, שומע אותך היטב. מצוין. אני רוצה להתייחס לחשיפה המצוינת של 0404, וכן להחמיא לערוץ 20, על חריגות הבניות של ליאת בן-ארי, גם במושב חירות, לא רק בראש העין, אותן חשיפות שהיום במהדורה גם ירחיבו עליהן את הדיבור. תסביר לי, עורך דין פוקס, מה קורה פה? טוב, כפי שאנחנו רואים, בכירי הדיפ סטייט הולכים ומסתבכים. זה התחיל עם היועמ"ש מנדלבליט, זה ממשיך עם התובעת של נתניהו ליאת בן-ארי, בהתחלה עם חריגות בנייה בבית שהיא קנתה להשקעה בראש העין,
לפי החשיפה של ערוץ 20 ו-0404, כנראה הערב, חריגות בנייה גם בבית שלה הפרטי במושב חירות. מדובר בעבירות פליליות, שיהיה ברור, וככל שיוגש כתב אישום נגדה, בין אם בדירה, בבית, צריך להבין שהיא תושעה מיד מתפקידה, היא לא תהיה התובעת בתיקי נתניהו. אז רגע, אני תכף אגע בך בנקודות האלה. לפני כתב האישום והמשמעות שלו, אני שומע שפרקליטות המדינה שולחת מכתב לעורך דין, ליועץ המשפטי של עיריית ראש העין, ואומרת לו, בחבר ארגון שלנו, סליחה, בחבר פרקליטות, אסור לך לגעת, בליאת בן ארי, זה נכון? תראה, אכן ההתנהלות של הפרקליטות, כאשר בראש מדובר בעצם ביועמ"ש מנדלבליט, הם ממש כמו מאפיה סיציליאנית, הם מהלכים אימים על נבחרי הציבור ברשות המקומית. בעצם מה הם אומרים? שהם לא יעזו להתערב כביכול במהלך שלהם שמנסים לטייח את הפרשה. עכשיו צריך להבין דבר אחד. אמנם יועץ משפטי של אמנם היועץ המשפטי של הרשות הוא סוברני להחליט כן או לא כתב אישום, אבל הוא לא חי בוואקום. יש אכיפה שוויונית, חייבת להיות, ויש מדיניות, והמדיניות באופן עקרוני, מה שנקרא מבחן בוזגלו ברוב הרשויות בארץ, שעל פיצולי דירות ועל עבירות נוספות שכנראה נעברו, מגישים כתב אישום. ולכן פה באמת זו התערבות חריגה ויוצאת דופן של אותם אלה שפשוט ממשיכים לשמור על אנשים. ברור, ההתערבות, ההתערבות המוזרה, שלא לומר המאפיינות של זנדלבליט ברורה. כן, ברור. השאלה היא מה קורה מבחינה חוקית. מה קורה מבחינה חוקית אם מגישים נגדה כתב אישום? מה היא צריכה לעשות? אז לכן הנקודה היא פשוטה. יש לפי הכללים של נציבות שירות המדינה, גם היא הייתה במחלקה הפלילית בתפקיד הרבה יותר זוטר, אבל הייתה חתומה על כתבי אישום, משעה שמוגש כתב אישום נגד תובעת בפרקליטות, הם נכנסים מיידית להשעיה עד סוף ההליך, ואם הם מורשעים, אז גם הם מודחים מהתפקיד, ולכן קל וחומר... יוסי, עכשיו, אבל בוא נדבר ברצינות עכשיו. שנינו יודעים שזה לא יקרה בחיים. בוא, אנחנו זוכרים את פרשיות רות דוד, אנחנו רואים את פרשיות הממד החמישי, שאף אחד עוד לא חוקר אותם. אתה באמת מאמין שמישהו יתחיל חקירה נגד ליאת בן ארי? קודם כל, הדברים האלה, להבדיל מחקירות מסוג אחר, הדברים פה הם די פשוטים. בסופו של יום, מדובר בעבירות פליליות, ומדובר על החלטה. ברגע שתתקבל החלטה כזאת, יוגשו כתבי אישום. אתה צודק בדבר אחד, מופעל לחץ אדיר על נבחרי הציבור. המכתב היה שלב נוסף באותו לחץ, ואם אתה שואל אותי, דווקא משום שמדובר ברשויות מקומיות ובעבירות מהסוג הזה, יהיה קשה לה להימלט מכתב אישום. אני אומר את זה פה, צריך להמשיך את הלחץ, ובהחלט אגב... מי יגיש נגדה את הכתב אישום הזה, עורך דין פוקס? מי יגיש אותו? אז בפועל, אני רק צריך להבין איך זה עובד, בפועל בעבירות שנעשות ברשויות מקומיות, ההחלטה, כפי שאמרתי, היא בידי יועמ"ש הרשות. בעצם, מי שמגיש נגדה את כתב האישום, זה יועמ"ש הרשות, שאגב, בניגוד למה שחושבים, אמנם הרשות לא יכולה לפטר אותו בלי אישור היועמ"ש, אבל בכל הנוגע להחלטה על הגשת כתב אישום, הוא צריך לפעול לפי מדיניות הרשות. ואם המדיניות שלה בראש העין... אוקיי, יוסי, אז אנחנו נמשיך להרחיב על זה במהדורה. כן. חשיפה מצוינת של 0404 וערוץ 20, שאלו נדמה לי רחפנים ומראים שחריגות הבנייה, וגם ההסתבכויות של הבנייה, נדמה לי עם הגיס, הראל סגל חשף את זה היום, הן הרבה יותר רחבות והרבה יותר עמוקות. אשרי המאמין שנראה משפט צדק בעוד מקומות, ולא רק כן ביבי, לא ביבי. עורך דין יוסי פוקס, תודה רבה. אגב, נזכיר עוד דבר אחד, שגם בראש העין, בראש העין, לא רק הפיצול של הדירה, ככל הנראה היה פה קבלת, אולי קבלת דבר במרמה. ברור, עצם העניין של הגישה למכרז, זה ברור. תודה רבה לך. תודה רבה לך, וערב טוב לאלוף במילואים רונן איציק. ערב טוב. אלוף משנה. תודה. אמרתי, אלוף? אתה היית סמח"ט 7. במלחמת לבון השנייה, כן. במלחמת לבון השנייה, חטיבה 7, חטיבה מפוארת, אותה חטיבה שיאנוש בן גל, נדמה לי, היה המפקד שלה, של בלמה את המאמץ הסורי במרכז רמת הגולן. קהלני, עוד 77 אחד מהגדודים, חטיבה באמת מפוארת. אתה, דיברנו קצת לפני התוכנית, אתה בעצם אומר לי, אנחנו נמצאים בעידן היום, שבסוף מה שזוכרים זה יותר רכילות ופחות מלחמה. בוא תסביר, וכתבת על זה ספר, כיוון ברור, הנה, אני מראה אותו למצלמה. בוא תספר לנו, אתה קצת אפילו, הייתי אומר, פגוע מזה, אתה קצת כועס על זה. אז אני כתבתי את הספר יחד עם מי שהיה מפקד החטיבה, אז אמנון אשל אסולין.
למעשה חטיבה 7 הייתה מבין הראשונים שהתייצבו בקו הגבול לאחר חטיפה, הטנק הראשון שהתפוצץ, ההרוגים הראשונים לאחר חטיפת גולדווסר ורגב, זיכרונם לברכה, זה של חטיבה 7. ולמעשה מאותו רגע במשך 34 ימים נלחמנו ברציפות, ללא יציאה לרענונים וכל התופעות המוזרות שלו. באיזה גזרה נלחמתם? נלחמנו, אין בגזרה, התחלנו מהגזרה המערבית באזור כביש החוף, רכס הסולם, חניתה. היה סולם צריך להגיד מצפון לראש הנקרא. ולאחר מכן עברנו לגזרה המרכזית, גזרת אביבים, הגזרה שבה למעשה היה מלחמה מכיוון מרון הרס צפונה, בואכה בינג'בל וכל הסאגה של בינג'בל. הברך של הליטני והבפור. ולמעשה מה שהיה זה שאנחנו ביצענו מהלך תמרון משמעותי שהגיף את בינג'בל. רגע, היה תמרון? היה תמרון משמעותי שהגיף את בינג'בל מצפון וניתק אותה. כי אני שומע מהסיפורים של המלחמה שרצו תמונת ניצחון. אנחנו... התייחסו לנאום העכבי של נסראללה בבינג'בל. אז... שלחו לו חומי חיר גם למרון הרס וגם לבינג'בל, תוך כדי סיכון חייהם. לגמרי. ואתה מספר לי פה עכשיו על תמרון. אנחנו תמרנו עם תשעה גדודים באיגוף. לא שמעת שהיה תמרון? אני פחות, אבל בגלל זה באנו לפה לשמוע. תשעה גדודים, אוקיי. בתמרון מכיוון מערב, מפתחת תורמוס, עד קו אדום בהתייצבות באזור בית יעון ובאזור רכס השקיף, שזה בעצם... כמה הייתה... קילומטר זה מהקו שלנו? זה יוצא סדר גודל של 6-7 קילומטר. זאת הייתה המשימה שלנו. ועמדתם שם, אבל לא נתקלתם באויב. ועמדנו שם, נתקלנו באויב בדרך, פגענו בעשרות מחבלים, כולל על קו אדום עצמו, כולל כניסה של גדוד 299, חרב הגדוד הדרוזי, שביצע משימה מדהימה, וגם זכה לצלש על המלחמה הזאת, ומעל 22 מומלצי צלש ואיתורים בחטיבה 7 עצמה, כאשר כל מה שזוכרים מזה... תגיד לי, צלש זה לא מראה שהעסק לא היה טוב? בדיוק עכשיו, לכל מה שזוכרים מזה... כל מה שזוכרים מזה זה סינק של 3 דקות, שבו רואים מפקד חטיבה ומגעת, שופכים את הלב אחד לשני, ואומרים דברים שהם הצרו עליהם מיד, דרך אגב, וזה מה שמתפרסם בפסקת האש. זה עצר את הקידום שלהם גם נדמה לי. זה עצר את המחת, הכניס אותו לתקופה מאוד לא פשוטה, הכל מפורט בספר. תשמעו, מפקד רציני. שמוביל חטיבה במלחמה בהצלחה, ובסוף מקבל הפרצוף כזה דבר, כולל ניקור והכל, אני שואל אותך טרגדיה אישית לא פשוטה. תקשורת במלחמה צריכה לסגת רגע אחורה ולחכות שהמלחמה תסתיים ורק אז לטפל? לא, לא הייתה טעות מה שהיה שם? אני חושב... עם ערוצים שכנראה סיכנו את חיילי גוז שמטפסים למרון הרס. אני אגיד לך מה נכון... שחיזבאללה יודע את זה מהערוצים שלנו. אני אגיד לך מה להבנתי נכון. צריכה להיות תקשורת שמסקרת את המלחמה. לא צריך לעשות פורנוגרפיה למלחמה. להכניס מיקרופון לתוך חדר פיקוד ולשמוע מח"ט ומג"ד מדברים זה פורנוגרפיה. וזה מה שהיה. אני מסכים איתו. זה מה שהיה, זה לא רק מסכן את החיילים שלנו, זה ברור. זה מסכן את השיחה החופשית. זה מסכן את הביטחון הלאומי שלנו. זה מסכן את השיחה החופשית בתוך המלחמה. מסכן את הביטחון הלאומי שלנו, נותן לאויב מתנה על מגש של כסף. ובסוף מה שהציבור הישראלי זוכר, זה מה שצהל עשה. אף אחד לא יודע שחטיבה 7 תמרנה עם 9 צוותי קרב גדודיים. אף אחד לא יודע שבזמן הזה שהמח"ט מדבר עם המג"ד, יש כבר 3 צוותי קרב גדודיים שפורצים את הגבול, טנקים נכנסים פנימה, פוגעים באויב. המח"ט מסיים את השיחה, עולה על החפ"ק שלו ומפקד על הקרב. אף אחד לא יודע את זה. אתה בקשר עם הצבא היום, עם החטיבה? קשר מצוין. תגיד לי, בסופו של דבר הייתה תחושה של בלבול במלחמה הזאת. כל מישהו, קצין זוטר כמוני, שראה את החיצים, במבט די מהיר היה שם ברור שהעסק, אף אחד לא יודע לאן הולכים. בגלל זה קראנו לזה כיוון ברור. אוקיי, אני שואל אותך, האם במלחמה הבאה, חלילה, אם תפרוץ, הצבא, אם הקטלניות של כוכבי מתיימר להגיע אליה, הצבא יודע מה הוא רוצה מעצמו יותר. יופי, אז לדעתך. שאלה מצוינת. אחד, אני חושב שכן. אני הייתי מפקד חטיבה עד לא מזמן. אני חושב שהצבא יודע מה הוא רוצה מעצמו, אבל זאת לא הבעיה. הבעיה, וגם במלחמת לבנון השנייה, היא הייתה אקוטית, זה שהדרג המדיני לא הבין מה הוא רוצה מעצמו, שהגיע את הצבא, והצבא זה כמו, אתה יודע, כשאתה מטיל תמרון יבשתי, זה כמו כשאתה מטיל כדור באולינג. מהתנופה שלו הוא בעצם פוגע והורג את הכל. אם אתה מתחיל לתמרן, הצבא ואתה אומר ימין השמאלה... רק הדרג המדיני לא בסדר? אני אומר שבהכוונה והנחיה ברורה, אני חושב שמהרמטכ"ל ודרומה, אני מאוד סומך עליהם. יכול להיות שיש לנו בעיה מוסרית, שאנחנו מסכנים את חיילי צה"ל כי הפסקנו להבדיל בין אויב לאויב, ואנחנו לא רוצים להיכנס לבינג'בל. לא ברמת הצבא. אתה חושב לא ברמת הצבא? לא ברמת הצבא, גם הקרב על בינג'בל, גל הירש, מפקד האוגדה,
הייתה לו משימה עם הכוונה ברורה מה הוא צריך לעשות, אבל... ושיגעו אותו. שחיילי חי"ר נכנסים אותו. לתוך סמטאות, שיגעו אותו. בעיניי זה סיכון אבל... ללא צורך של החיילים האהובים שלנו. תקשיב. למה? המשימה על בינג'בל הייתה מאוד ברורה, והייתה מאוד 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 מתוחכמת. גם הקרב הזה היה קרב שיכל להיות קרב מופתי. אבל כשאתה שם קרב אווירי, שאמור להשמיד בהתחלה את כל התשתיות ולצאת, לתת... טייסים סרבו שם לפגוע בבתים? ולתת... לא, השר אמיר פרץ, הוא אמר את זה בקולו... לא ובתוך... סרבו טייסים לפגוע בבתים מחשש לפגיעה באויב? השר אמיר פרץ, שר הביטחון, עצר את התקיפה האווירית. הוא, אגב, סיפר על זה בתוך הטלוויזיה. כי מה? כי הוא החליט שהקרב הזה הוא לא מוסרי. אבל האם הבעיה שלנו במלחמת לבנון לא הייתה שרמטכ"ל, ראש ממשלה... בהחלט. ושר הביטחון, אף אחד מהם לא היה לוחם בשטח? לגמרי, זה לא רק שהם לא היו לוחמים בשטח. יוצאים למלחמה, לא מוכנים כל כך, אבל שזה תמיד יכול לקרות, אבל שלושת הבכירים לא... בהחלט, והמצב היום הוא לא כזה. המצב היום הוא לא כזה. צריך לראות, יש ראש ממשלה... אלא אם כן ראש הממשלה יהיה יאיר לפיד. ראש ממשלה ותיק ומנוסה, אם ראש הממשלה יאיר לפיד. שר ביטחון אקס רמטכ"ל. תודה רבה, שיהיה לך בהצלחה עם הספר, אני מראה אותו שוב. תודה רבה לך. תודה לכם. איתן, אנחנו נצא לפרנסה, אנחנו נחזור מיד אייטם אחרון, נדבר על הרב שטיינזל, זכר צדיק לברכה. פרנסה קצרה, אנחנו תכף נהיה פה. להתראות. חזרתם אלינו, אנחנו כאן נמצאים בליבה של תל אביב, ליד הבימה וחל התרבות. איתן זליגר נמצא איתנו, אנחנו נסיים את התוכנית עם הרב גמסן. גמסן. כן, אנחנו נדבר איתך על הרב שטיינזל, זיכרונו לברכה. זכר צדיק לברכה. זצ"ל, זכר צדיק לברכה, שנפטר השבוע. דרך אגב, אני לא בטוח שהוא היה חותם על הביטוי הזה, אבל זה... אנחנו חותמים. כן. אתה היית חוקר במכון שטיינזל. בוא נדבר קצת על הדמות המורכבת הזאת. כן. מה הדבר הכי בולט שאתה יכול להגיד עליו? על המפרשן, המתרגם, איש הרוח, איש החינוך, הפילוסוף אולי. אני חושב שהדבר הכי בולט שאפשר להגיד עליו, שלא עליו שום דבר בולט שאפשר להגיד עליו, והכל היה בולט בו. זה איש שהיה הכי לא בקופסה שיכול להיות. זה איש שראה את העולם ממבט של ציפור, שמעוף ציפור, שרואה את כל הפרטים ויודע לסדר אותם. והוא פעל בהתאם ל... אז בוא נדבר על המעשים שלו, ואולי דרך זה נצליח להבין את הדמות המיוחדת שלו. מפעל עצום של נכון, תרגום. נכון. בוא תספר לנו מה. זה לא רק את הגמרא. זה לא רק תרגום. שהוא עושה שינוי ומנגיש אותה לכלל הציבור. זה לא רק תרגום. הרבה אנשים טועים לחשוב. בגמרא יש כמה... לדוגמה... זו פרשנות כמובן גם. זו פרשנות, וזו פרשנות מאוד מיוחדת. הגמרא מאתגרת מכמה מקומות. גם מהמקום הארמי, שאנחנו כבר לא מדברים ארמית, אבל גם ממקומות נוספים. עכשיו, אני אתן לך דוגמה. יש ביטוי שאנחנו כולנו מכירים, רבי ישוע בן חנניה בא ואומר, תבלין יש לנו ושבת שמו. הרב שטיינזל, אם תסתכל בפירוש, הוא בוחר דווקא פרשנות מאוד מעניינת. הוא בוחר פרשנות שטוענת ששבת מתייחס לא ליום של השבת, אלא לצמח שנקרא שבת. זו פרשנות שקיימת. והוא דווקא בחר בפרשנות הזו. כשהוא בחר בפרשנות הזו, היה לו גם אג'נדה. לא רק היה... כלומר, אל תיתנו לי סיפורים, אל תעשו לי, תייפו את הדברים, אני רוצה את האמת כמו שהיא. תראה, מה זה? אני לא יודע אם זה... אני קטונתי מלפרשן מה הוא רצה, אבל אני כן יכול להגיד לך... שכשהוא בנה את הפירוש הזה לגמרא, הוא גם בנה אותו בצורה כזאת שבן אדם מכל סוג יוכל להרגיש שהפירוש הזה קרוב אליו. כשהיינו ילדים, לא הבנו איך רש"י הספיק כל כך הרבה. אתה יודע, בסוף כל דבר, תרגום רש"י, שפת רש"י וכדומה, כל מי שלמד בבית ספר דתי וזה, רש"י זה מכיתה, מגיל מאוד מאוד צעיר עד גיל מאוד מאוד מבוגר. מה, הוא הרש"י המודרני? או איך הוא הספיק את הכל? הוא תרגם גם את התורה. הוא תרגם גם את התורה, פרשן הוא... פרשן את התנ"ך. עכשיו המכון מוציא את הפירוש על המשנה. שזה כבר לא הוא לגמרי, זה הוא ותלמידיו. זה לא הוא לגמרי, אבל זה בהחלט בצלמו כדמותו, ב-100%. אז הוא רש"י. הפירוש על התנ"ך, דרך אגב, זה הוא לגמרי, לגמרי, לגמרי. נכון, אז בואו ננסה, ואני לא בטוח שאתה צריך לענות לי, אבל תחשוב על זה. מה השיטה שלו? פרשן כזה מקיף. מה השיטה? האם אתה יכול להפיין אותו? נגיד רש"י, אפשר להגיד עליו שהוא בפשטות. הוא אומר לך, זה מה שהכתוב אומר, זה הסיפור, זה לא תוספות. הוא אומר לך, זה ככה וככה. עכשיו תלך איתי לרב שטיינזל. אז תראה, אז אני חושב שמילה ששמעו הרבה מאוד מאז שהוא נפטר, בימים האחרונים, הייתה המילה הנגשה. אני חושב שאם אנחנו רוצים לייחד את הדמות הזאת,
היהודי הזה הביא את ארון הספרים היהודי לכל אדם, בלי שהאדם הזה יצטרך לקום מהכיסא. אז איתן צודק, היה רשי לפני כאלף שנה, עברו אלף שנה, יש לנו רשי מודרני שמנגיש שוב, עושה את ההתאמות ומנגיש שוב את כל העסק, את כל הסיפור, למציאות שלנו. זה מה שאתה אומר? תראה, אני לא... הוא לא אוהב את זה. לא, אני לא רוצה להסתבך, אתה מבין? זה לא... אני לא יודע לעשות לך השוואות בין גדולי ישראל, אבל רשי בהחלט עשה איזשהו משהו מהפכני, ואין שום ספק שהרב שטיינזץ עשה את זה גם. תסביר לי עוד נקודה אחת מאוד מאוד מעניינת בחייו. הוא בשנים האחרונות, לא בשנים, 20 שנה האחרונות, היה מראשי המוסדות החינוך הציוני דתי המובילים, מקור חיים, והשפיע לא מעטים בציונות הדתית. ומצד שני הוא היה מקורב מאוד לחב"ד או איש חב"ד או דברים כאלה, ומצד שלישי הוא היה מקורב לקבוצות אחרות. איך הוא, או האם יש עוד דומים לו, איך הוא הצליח להיות מקורב לכל הקבוצות? איך הוא לא איים על אף קבוצה? איך בסוף קיבלו אותו? בוא נזכיר שבהתחלה לא כל כך קיבלו אותו, אבל איך... החרדים לא אהבו כל כך את התאום. גם חלק מהציונות הדתית לא אהבה, שאני באתי עם שטיינזץ לישיבה, לא אהבו שאני בא עם שטיינזץ. העדיפו שאני אבוא עם הבבלי הרגיל. אז צריך להפריד בין המפעל שלו, של הפרשנות, לבין הרוח שהוא הביא. אין שום ספק שהוא הצליח לייצר בציונות הדתית, שאני בן הציונות הדתית גם כן, הוא הצליח לייצר שיח אחר, שיח חסידי. והוא הכניס איזשהו רוח שלא הייתה קיימת קודם בתוך הציונות הדתית, וזה דבר שהוא, אני לא יודע אם הוא חתום לגמרי, אבל הוא בהחלט חתום על חלק מאוד מאוד גדול, יחד עם הרב שגר. תגיד לי, איך אתה מסביר את התופעה שהחרדים דווקא, שנגיד באופן גס ומכליל, מורכבים נגיד מהחסידות והמתנגדים, הליטאות והחסידות, ותקן אותי אם אני טועה, החסידות הפכה להיות קצת יותר כמו המתנגדים, הפכו להיות יותר למדנים, ופחות עם הרקע החסידי שאנחנו מכירים, ודווקא בציונות אנחנו רואים את יד קיסלב, אנחנו רואים ואת אומן, ודווקא בציונות פתאום יש כיסים של חסידות שהולכים וגדלים. קודם כל, האם אתה מקבל את ההבחנה הזאת, ואם אתה יכול להסביר אותה? תראה, זאת ההבחנה שהיא מאוד מאוד רחבה, אבל אפשר בהחלט להגיד שהחיבור של הרב שטיינזץ עם הציונות הדתית היה מהמקום של חוסר ההגדרה, חוסר המקום הזה של תכניס אותי לקופסה. הציונות הדתית היא הרבה יותר פתוחה להיכנס לקופסאות חדשות ולבחון מקומות חדשים. יכול להיות שבגלל שהיא יחסית תנועה חברתית חדשה יחסית, אני לא יודע. היא מרדנית בטבעה, כאילו היא התחילה כמרדנות. אז חסידות? אני קטונתי החסידות זה המרדנות, אני שואל לא בזלזול. לא, החסידות... אני אוהב את החסידות, סבא שלי היה חבדניק, אבל... החסידות היא בהחלט ניסיון של הציונות הדתית לבוא ולהגדיר מחדש את היחסים שלה עם הקדוש ברוך הוא, להגדיר מחדש את היחסים שלה עם עצמה. בוא תן לנו לסיום כמה אמירות שלו. אני מכיר, אל תהיו תפוחי אדמה, אני מגדל צ'יטה בחצר. יש לך עוד כמה דברים תשמע, אתה יש, להסביר לנו מה זה? יש... תהיה איתנו קצת דומה לתפוח, אדם. תשמע, יש לא מעט אמירות שהוא הצליח להנפיק, ואחד הדברים שאני, לדוגמה, אותי תפסו, זה שהוא סיפר בעצמו שהוא היה באיזשהו ביקור באוסטרליה, והוא דיבר שם בפני איזשהו סמינר של תלמידות, הוא אמר, אל תהיו מתלה לשייטל, לפאה שלכם. זאת אומרת, שיהיה משהו שתחשבו עליו מתחת לכיסוי הראש. וצריך להגיד, דווקא בתקופה שבה אנחנו רואים את הצד השני, שעזב את הדת, והוא נע כעדר וממציא מילים, וכולם צריכים לחשוב אותו הדבר, דווקא פה מתפתחת עידוד ביקורת, עידוד שאלות ועידוד של פתיחות מחשבתית. יהי זכרו ברוך של הצדיק הגדול הזה. אמן. תודה רבה לך. בשמחה גדולה. איתן זליגר, תודה רבה גם לך. תודה לך. תודה רבה גם לכם שהייתם איתנו. אנחנו נהיה פה שוב מחר. ליטל שמש מיד מירושלים. מאיפה? מירושלים או מניו דלי? לא, אסור להגיד ניו דלי, היא כועסת עליי. ליטל, הבמה שלך.